כל אחד ואחד פי כבודו ומעלתו. כבר דיבר הרב על מעלת עם ישראל. זו הסיבה שאנחנו, התורה כל כך מעריכה להסתכל כל הפרשיות הללו עד סוף ספר בראשית. כולם מדברות על יעקב אבינו, שהוא היה בהיר האבות. פרשה שעברה באלה תולדות יצחק בן אברהם, לדת יעקב. פרשה שלנו, ויצא יעקב. פרשה שאחריה, וישלח יעקב. פרשה שאחריה, וישב יעקב. פרשה שאחריה, מקץ, ויגש. זה קשור גם ליעקב, עם הסיפור של יוסף, עד ויהי יעקב בארץ מצרים. יעקב, רבותיי, לדעת, שהוא היה בחיל האבות. הוא היה בחיל האבות, יעקב אבינו. הזוהר הקדוש אומר, אם היינו יודעים הבריות, מעלת יעקב אבינו עליו השלום, היו שוכבים באפר ומלחכים בלשונם, זה לשון בשמו ברמי, מלחכים בלשונם את האדמה מרחק 12 קילומטר מקברו של יעקב אבינו. זאת אומרת, מערת המכפלה, אנחנו צריכים לדעת, שם זה שער גן עדן, שם באות הנשמות היתרות לשבת, משם כל התפילות, כך כתוב בזוהר בפירוש, אדם נוסע לפעמים עד אנטרקטיקה, אני אפילו לא יודע איפה זה, עד קצה העולם, מתפלל על איזה קבר של צדיק. הוא מתפלל שם, הצדיק עולה, התפילה שלו, לאן הוא מגיע, חוזר חזרה למערת המכפלה, ומשם נכנס. אז למה אתה הולך ככה, אתה חוזר ככה? תלך ישר למערת המכפלה, תפלל שם. הרב יש לנו אומנם רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא ועוד תנאים ואמוראים שהם קבורים, אנחנו מבקרים אותם מדי פעם, מתי שאדם יכול. אבל צריך לדעת על פתח, הכל זה מערת המכפלה, מכל מערת המכפלה. וכל מה שקבורים בו, אדם וחווה, כמו שהגמרא בדבר ותרא אומרת, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה, שהם ארבעה זוגות. מכולם הנבחר בהיר האבות זה יעקב. מה הסיבה, רבותיי? מה הסיבה? הרי ללא יצחק לא היה יעקב. אם לא היה אברהם אבינו, שהוא נלחם, מסר נפשו לתבשן האש, לא היה לנו עם ישראל. אלא שאברהם יצא ממנו ישמעאל, ושלא באשמתו חס ושלום, חס ושלום. זה בגלל חטא אדם הראשון, הייתה זוהמה. אז הזוהמה הזו הייתה הולכת ונגמרת. היה 10 תורות מאדם ועד נוח. לא כולם צדיקים, רק אלה שנזכרים, כמו אדם, שת, אנוש, קנן, מהדל אל, ירד, חנוך, מתושלח, נעמי. והיו עוד כמה צדיקים, היו גם שם בעבר, היו. אבל מעטים לעומת הרוב שהיו לא לכם. בסוף כולם דיברו במבול, וגם אחרי המבול, באו עוד רשעים, לא, זה לא נגמר. וכי היום אין לנו, ברוך השם, כל פעם יש לנו כתום צהוב, שחור לבן, וכן על זה הדרך. אז יש. מדי פעם שמנגחים כל הזמן, נלחמים בתורה, בדת, עכשיו גם היום, ברוך השם, אומרים אנחנו מדינה דמוקרטית, זה שקר. אין לך דיקטטורה בעולם כמו הבית משפט העליון. מי בחר אותם?
איפה הדמוקרטיה? והם מה שהם רוצים עושים. הם יגידו לך לנשום, לא לנשום, לבוא בית הכנסת, לא לבוא בית הכנסת. לפתוח, לסגור, הכל הם. אז זה קרה העולם, מה נעשה? אבל אנחנו צריכים לדעת, להיות עם התורה, עם כל מצב כזה, עם כל המצב שיש לנו, נעסוק בתורה ולמסור נפשנו על התורה. עכשיו, מה היה עם יעקב? הרי לא לחינם אמר הזוהר שמעלתו גדולה מאוד יותר, והוא נקרא גם בגמרא, בחיר האבות. מאברהם יצא ישמעאל, כי לא יירש בנעמה הזאת עם בני יצחק. מיצחק יצא עשיו. אבל יעקב זכה שמתתו של אמה, כל 12 בניו, כולם צדיקים. איפה יש דבר כזה בעולם? איפה יש דבר כזה בעולם? לכן זכה שמתתו הייתה של אמה. וכמה הוא צעק ובכה, תראו את פרשת הישב, כי ארד את בני אבד שעונה, שחס ושלום, מי שבנו מת בחייו, אז חלילה וחס, שלא יראה פני גיהינם, היה בצער גדול יעקב אבינו. אבל זה היה מעת השם שיוסף ירד למצרים, כי במחייה שנוחה לאלוהים לפניכם. אז היה מה שהיה. כל זה נסתרות השם אלוקנו. זה לא באנו עם זה לדבר עכשיו, אלא העיקר לדעת מה זה מעלת יעקב אבינו. הגאון החידה, עליו השלום, כותב בספרו דבש לפי. יש לו למעלה מ-60 ספר. אחד מהספרים כתב אותם בסדר מערכות, לפי א' ב'. שם בדבש לפי כותב באות יום ישראל. למה נקראנו עם ישראל? מה העניין שדווקא השם הזה נבחר לנו, והוא מיוחד לנו. ועד כדי כך שבזוהר הקדוש כתב, קודשא בריך הוא, אורייתא, וישראל חד הוא, כמו שהקדוש ברוך הוא אחד ושמו אחד, ואין לו שני, ואין סוף לאחדותו, כך התורה הקדושה. נצחית, אמיתית, שלמה, מושלמת, הכל יש בה. יבוא משיח בעזרת השם, ויתגלה הקדוש ברוך הוא בעצמו אצלנו, אלינו, כמו שכתוב פסוק, ולא יכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. תדעו, אנחנו מפללים יום יום על ביאת המשיח. זה לא סתם איזה מלך שיבוא וימלוך עלינו. לא. כמו שיש טיפשים, חושבים שכבר בא המשיח, או הנה יש לנו את המשיח. שוטים. משיח זה שינוי דרסטי של כל העולם, כמו שאמר הרב. עשיו יש לו עולם הזה. אנחנו לא רוצים עולם הזה. אנחנו רוצים עולם מפואר, עולם של קדושה, עולם של טהרה, עולם של נשמות, עולם של תורה, של חיים נצחיים. זה המשיח. משיח יבוא, ואז הקדוש ברוך הוא בעצמו ילמד אותנו תורה. כמו שאמר הפסוק, ולא יקנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. כלומר, אנחנו נראה את הקדוש ברוך הוא בעין. כמו שכתוב, כי עין בעין יראו בשור אדוני ציון. אז תראו כמה צריכים להכין את עצמנו לביאת משיח צדקנו. זה לא דבר של מה בכך. איך כותב רבי נתן, אייפשיץ, כותב בפירושו על התפילה, כותב בדבש, ביערות דבש, כותב שם, תדע, כאשר אתה מגיע לקטע תשכון בתירושלים איך כאשר דיברת, תצעק ותבכה ותוריד נחלי דמעות ותאמר בלבך, אם אין לנו ירושלים, למה לנו חיים?
ואחר כך אצל דוד עבדך אמרה תצמיח. אם אתה לא שולח לנו את המשיח, אנחנו לא יכולים לחיות. אין חיים, לא פיזיים ולא רוחניים. אנחנו רואים את ההידרדרות שיש לצערנו, נורא מהיום. עם כל השכלולים, ברוך השם, באתי לפה, איזה שמחה לראות את הכנסת מפוארת, גדולה, רחבה, מרחיבת הדעת. אבל הלב כואב, איפה בית המקדש? יפה, יש לנו מקדש מעט, הרמב״ם כותב כמה צריך לפאר בית הכנסת. אבל לא זה העיקר, זה הרי, עכשיו זה הרי, אנחנו צריכים לדעת. שהעיקר זה לראות הראינו בבניינו, שמחנו בתיקונו. לראות את בית תפארתנו, שהוא עדיין לא נבנה. על הציון ששמם שואלים ידחו בו. ואז אני חוזר את דברי הרב חידם. הוא אומר, מה זה ישראל? אומר, תדע שבכל העניינים שעם ישראל גדול, עם ישראל איש חכם, אין חכמים בעולם כמו ישראל. אתם יודעים שאפילו היום גילו שאלה שמייצרים את החומר הזה של הלוקח אותו ברזלים, מה אנחנו צריכים ברזלים, דברים, אומר, תקח את זה מכאן, מזכיר המצוות, אומר שאפילו עכשיו שקנו, ישראל קנו כבר מארבע חברות חומרים של חיסון נגד הקורונה. מתברר שמי שהמציא את זה, מי שעובד אחרי זה, שני יהודים בעולם. תראה מה זה מוח יהודי. והם מייצרים את החומר הזה נגד הקורונה. למה? זה יהודים, עם ישראל. בנים של אברהם, יצחק, יעקב. אומר הרב חידה, אבל בכל זאת, לא על זה תפארתנו, ולא על זה גאוותנו. אלא דבר אחד, ישו התורה הקדושה, זה ספר התורה שפה, שעם ישראל נקראים ישראל, לשון שר, שר. כי שרית עם אלוהים ועם אנשים בתוכן, על שם שיש לנו את התורה. הוא בא לומר לך כל יום, אתה ישראלי. ישראלי זה לא מה שאלה אומרים הטיפשים. מי שיש לו דרכון ישראלי, מי שיש לו תעודת זהות ישראלי, טיפשים מטופשים. ישראלי, תראו, כך כתוב, בשולחן ערוך, אתה פותח בסוף, יש ישראלי, יש אלו יהודי. מי זה ישראלי? יהודי. כל מי שמהול ונימול, אפילו יהודי בקצה העולם, בהודו, בשנחאי, במונטווידאו, בארגנטינה, בלוס אנג'לס, יהודי, הוא יקרא איש ישראלי. למה? מה משתף ביני לבינו? ספר התורה. קודשה בריחו, אורייתא וישראל, חד. וכן באה התורה לתאר לנו את מעשה יעקב אבינו, איך הוא יוצא. בואו נראה כאן תחילת הפרשה. ויצא יעקב באר שבע, וילך חרן. תחשוב, המדרש אומר, וילך חרנה, הסתלק חרון אף מן העולם. אומנם חרנה זה חרן, שם המקום שהוא הלך אליו. ויפגע במקום, תראו דבר ראשון מה עשה יעקב אבינו. הוא יודע שהוא הולך כעת להקים את עם ישראל. תראו איזה אהבה אהב אותנו. כמה הוא מצטער עכשיו לצערנו, מתפלל עלינו. יעקב אבינו, יחד עם האבות. הוא יודע שהוא הולך להקים את עם ישראל. להביא 12 בנים שבטי עדות לישראל. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם קדושים, כולם גיבורים, חסידים, צדיקים ועושי רצון השם. מה עשה דבר ראשון? תראו הפסוק השני, ויפגע במקום. מה אמרה הגמרא? מה זה ויפגע במקום? אתה יודע להגיד לי ילד, חמוד. מה אתה מכסה את הפנים? מה זה ויפגע במקום? מה הוא תיקן? אה?
יפה, תפילת ערבית, שנאמר, הגמרא אומרת, אין פגיעה, אין התפילה, שנאמר, ואתה, אל תתפלל בעד העם הזה ואל תפגע בי. מכאן אמרנו שפגיעה זה פירושו תפילה. תיקן תפילת ערבית. מזור הקדוש שואל מה קרה שהוא תיקן ערבית. אז שאל אדם מהשורה, יגיד לך, תראה, מה אתה רוצה? אברהם אבינו, ויש גם אברהם בבוקר, תיקן תפילת שחרית. יצחק אבינו, ויצא יצחק אסוח בשדה, תיקן מנחה. מה נשאר? ערבית, טוב, זה מה נשאר. אבל למה לא יתקן מוסף? למה לא יתקן עוד תפילה אחרת? ערבית. אומר הזוהר הקדוש, שמעו דברי רבי שמעון בר יוחאי, עטרת ראשנו. אם לא היה רבי שמעון בר יוחאי, הרבה דברים לא היינו יודעים. אומר רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל ויועצו. אומר שהוא ידע שעתיד להיות גלות ויהיה חשיכה, חושך. הנה עוד מעט אנחנו חוגגים את חנוכה. היוונים עשו חושך, החשיכו עיניהם של ישראל. כדרשה הגמרא בבראשית, כבר שנברא העולם, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. והארץ הייתה תוהו, זו גלות בבל שתהו. קיבלו הלם, אין בית מקדש, אין ירושלים, איכה ישבה בדד העיר הבת ים, אין חרש ומסגר, אין נביאים, אין כלום. היה עליו ציון ששמם, שואלים לרחובו, איזה כאב היה. טוב, תיאשו. אחרי זה, היה להם שם 120 אנשי כנסת הגדולה שהזכו אותם. היה להם את יחזקאל הנביא שבא וראה, ואני בתוך הגולה, נהר כבר, ראה מראות אלוהים, מגילה להם שהנה הקדוש ברוך הוא נמצא, אז התעודדו. התחילו לחיות ככה. אחרי זה עד שבא עזרא הסופר, והעלה אותם מבבל. אבל אנחנו, לא, מה היה? לפני שעלו, בא הרשע הזה, יימח שמו וזכרו, עוד מעט היורצייט שלו, זה המן הרשע, שם רשעים נחקב העג'מי הזה, הגיע, וזה היה בו. מה בו? היה שם את מרדכי ואסתר. שניהם היו נביאים, והם אלה מלוח הקודש, והם עמדו בפרץ, מה עשה מרדכי? ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה, דבר שק, ואפר. והיא אסתר אומרת לו, גם אני ונרצו מעליי, ואל תוכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום. אז היה משהו, היו מנהיגים שקמו בתוך הגולה והצילו את עם ישראל. והנה עד היום אנחנו מוגגים את פורים, שמחים על פורים, איזה שמחה גדולה. אבל זה לא נגמר. נגמר? לא. זה היה רק איזה מנוחה זמנית. אחרי זה, לחושך. מי בא עם מח שמו וזכרו, אנטיוכוס הרשם. חושך. זו יוון שהשיכה עיניהם של ישראל. תמראו לנו את כל השמנים. ואז הלכו, פרצו 13 פרצות בחומה של הר הבית והגלו את המקדש. 3 שנים לא היה קורבנות, לא כתורת, לא הדלקת נרות, ביטלו הכל. ולא עוד אלא מי שהיה שומר שבת היו הורגים אותו, מי שהיה שמעלה את בנה הורגים אותה ואת בנה. כמה מסרו נפשם להריגה, ואיזה מסירות נפש, איזה דבר, משהו פלא פלאים, חושך. עד ששלח הקדוש ברוך הוא העיר את החשמונאי ואת מתתיהו ונוחנן כהן גדול, והם קמו כמו אריות, נלחמו. היו 17 איש, זה מה שהיו.
הם עשו מרד. חשמונאי ו-12 בניו, והיה מתתיהו ו-4 ילדיו. ביחד 17 איש, כוח 17. הם עשו מרד נגד יוון, ויוון הביאו לפה למעלה ממיליון, תקראו את ספר חשמונאים ותראו, למעלה ממיליון חיילים הביאו לכאן. הביאו פילים, הביאו שברים, הביאו עשר חיות שהיו בטוחים שהם מנצחים. והקדוש ברוך הוא מסך את הגיבורים ביד חלשים, רשעים ביד צדיקים, מוטמעים ביד טהורים, מסך הכל. להראות לא בחי ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבאות. אז זה היה חושך. אחרי זה נהיה שקט, חשמונאים שבתו פה מאה ושלושים שנים שבתו, עד שבאו הרומאים והם שמו מטעמם מלכים, אורדוס ואגריפס ודאמן וכו'. זה היה כל מיני צבאים, כל מיני מפלגות, כל פעם מפלגה אחרת. עשו מה שעשו, עד שבא טיטוס הרשע, החריב בית המקדש, וואי וואי. ונהיה טרור, זה אומר הזוהר, זה 4 קליפות. טוב, בואו, חושך טרור. אומר כנגדם, ברית מילה, אתה עושה לילד מילה, שיהיה רצון יהיה לכולם ילדים, לפקוד השם בפנים זכרים, זרע שקיימה, כל חשוכי בנים. צריך תמיד להתפדל עליהם. אז במילה יש 3 פעולות עושים, כנגד 3 קליפות. ברוך אתה, יש חיתוך העולה, זה העורר גס, אחר כך הפריעה, זה העור הדק, מציצת אדם, אלה 3 פעולות שעושים בשעת המילה, להוציא מהילד את החלקים הרעים וחלק מה שיש מעץ הדעת, מהזוהמה של הנחש, מוציאים מהילד. אבל נשאר תהום. הרביעי זה קליפת נוגה, זה נשאר. מה אין קליפת נוגה, מתי מוציאים אותה? זה אני ואתה, כל אחד מאיתנו. יצר רע יש לאדם. שמנסה להכשיל אותו, וצריך להילחם בו יום יום, שעה שעה, כל הזמן. איך כתוב שם בפסוק בתהילים, צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. זה הפלוני. אדוני לא יעזבנו בידו ולא ירשיענו וישפטו. זה התהום, וזה כנגד זה אומר הזוהר באגוז או בשקד, אין לו אח. תראה, בית שהוא צומח, עכשיו זה העונה שמצטיימת העונה של האגוזים שיוצאים בעצים. אז האגוז בעץ יש לו קליפה ירוקה, זה הראשון. אחר כך הקליפה הקשה, שאתה מפצח את האגוז, זה השני. בתוך האגוז, שני החלקים, יש מין קליפה חומה, מרה מאוד, זה השלישי. הרביעי הוא דבוק באגוז, כמו יצרה שדבוק בנו. בשקד, אותו דבר, יש את הקליפה הירוקה, את הקליפה הקשה, אחר כך יש כמו איזה זר שסובב את השקד בפנים, זה השלישי, הרביעי זה הקליפה החומה. תנסה, תראה, הגאון רבי יוסף חיים אומר, בימים האלה של ימי פרשת בראשית וגם אחר כך בימי השובבים, תיקח ביום שישי שקדים כלופים, שים אותם במים חמים. אחרי חצי שעה תפרוק אותם, יוצא מהם הקליפה החומה. תראה איזה קליפה, איזה זוהמה. אתה יודע, זה מסוכן לבריאות. לכן לא טוב לאכול הרבה שקדים, אלא אם כן הם כלופים. אבל אל תקנה כלוף. כלוף זה מזויף, היום הרבה או התעשייה מזויפת. תקנה אורגינל ותקלף בעצמך.
כמו שהיו עושים אבותינו, בסדר? הכי טוב. מהיצרן לצרכן, לא מה... לא דרך... לא רוצים דרך מתווכים. ואז תכנף את זה, זה יוצא בקלות. אתה רואה איזה זוהמה, זה כל זה נכנס לבטן של האדם, רואים ואבוי. יוצא לך שקט לבן, תשמור אותו, תאכל אותו בשבת, זה יעזור לך שקליפה ויצר הרע לא יוכלו עליך. ואם יש לך בן שהוא ככה וככה וככה, תן לו כל שבת לאכול מהשקדים האלה, כלופים לחלוטין. תגיד לו, זה סגולה להצלחה, לרפות ימים. תבטיח לו הכל, יהיה לך ארמון, יהיה לך עזיר. ויוכל מזה שניים, שלושה, וילמד תורה, יהיה בעזרת השם, עובד השם. אז זה, ראיתם, זה יעקב אבינו, עכשיו עליו השלום, יודע שהוא צריך כעת להתמודד עם השטן. והשטן יש לו שטחים, וואו, וואו. מסכן יעקב אבינו, עליו נאמר הפסוק באיוב, לא נחתי ולא שקעתי ולא שנבתי ויבוא רוקס. הגמרא אומרת, לא נחתי מלבן, ולא שקעתי מעשיו, ולא שלבתי מדינה. ויבוא גז, קפץ עליו לגזו של יוסף. ארבע צורות היה לו. זה גם בעל התורים מביא שם בוישב. וישב, ושם גם רמוז יוסף, רמוז שם עשיו, להבדיל, רמוז שם דינה. תראה, כל עוד שנייה, דינה עוד השנייה יוד, אחר כך יוסף עוד שנייה וב, זה וב יוד של וישב, עשיו עוד שנייה שין, ושין, לבן עוד שנייה בית, זה אותיות וישב. שם רמוז ארבע צרות שהיה לו ליעקב אבינו קורא מחייו. ובכל זאת לא עזב את התורה. ולא אמר לקדוש ברוך הוא, למה אתה מנסה אותי? די, אני אעזוב, אני אלך עם עשיו ויעשה איתו מפלגה ביחד. לא. שאר נאמן, לכן הוא נקרא בחיר השם. הבחיר שבאבות. עבר ניסיונות קשים ומרים. החליפו לו את רחל בלאה, ומה לא היה לו, מה, תמרו לו את דינה, מה שעשו לו. והוא הכל המשיך לעבוד את השם. הייתי ביום, חנני, הפרשה שלנו, חנני, חורף וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי, גנוב איתי יום, גנוב איתי לילה. הגמרא אומרת, יש אדם שומר, הוא חייב, אם יבוא גנב ביום, אתה משלם. בלילה אתה פטור. ויש שומר אחר, חלופי משמרות, שהוא שומר לילה. ואם יבוא גנב בלילה, אתה תשלם. אבל יעקב אומר לו, אני הייתי אחראי גם על גנבות ביום, גם על גנבות בלילה. ותדע שנתי מעיניי. והכל הוא סבב בגללנו. איך אמר הרב, שיהיה? מברך אותו יצחק, וייתן לך האלוהים מטל השמיים משמני הארץ. רבי שמעון בר יוחאי שואל, איפה מטל השמיים? היה לו ליעקב לו, לנו יש? אין. משמני הארץ, רוב דגן לתירוש. אנחנו היום מייבאים חיטים ממקסיקו, ומייבאים חיטים מארצות הברית. לכן לא אומרים על מחייתה ועל כלכלתה, אין. רק אם אתה אוכל מצה שמורה, תדע הכלל. מצה שמורה, שמורה, זה חיטים של פה, של הארץ. מצות רגילות, וכל הלחם, וכל הלחמית, והכספית, ואני יודע מה שיש, הכל שבא מחוץ לארץ, הכל מחוץ לארץ. לכן מברכים על המחיה ועל הכלכלה. אבל מי שאוכל היום, למשל, נשאר לו מצות מפסח, אבל מצה שמורה, אוכל מנה כזית, תברך על מחייתה ועל כלכלתה. יש השם ישמור אותם פה בארץ, שבע משפחות, יקרות מאוד.
אפילו שלא כולם שומרים מצוות, אבל הם אשריהם ישראל. צריך לדעת להם סניגוריה. הם מוסרים נפשם לגדל חיטים פה בארץ. ואפילו שם מחבלים עם מח שמם וזכרם, עושים, מציתים להם את השדות, אבל הם לא נכנעים. בזכותם יש לנו מצה שמורה. זו חיטים של פה. השאר הכל מחוץ לארץ. אז הזוהר שואל, איפה? איפה ברוב דגן ותירוש? איפה יעבדוך העמים? היום יעבדוך העמים? היום הם אומרים לנו מה לעשות. אתה היית בלועדכם, דרך תמכר במרכזים רפואיים. כל העובדים שם הם עובדים זרים. הם שולטים עליהם. הוא אומר לך, תיכנס, אל תיכנס. אל תבוא לפה, תצא משם, תקום. הוא נהיה בעל הבית, הבנת? עבדים משלו בנו, פורק אין מידם. אז איפה יעבדו חעמים, ישתעבו לך לאומים? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אמר יעקב אבינו, אני לא רוצה את זה עכשיו. ואל תיתן את זה גם לבניי בגלות. שיבוא משיח, אז אני אבוא, אני אקום בתחיית המתים, ואז תביא לי את כל הברכות האלה, ויהיה עם ישראל, ושם יעקב, עכשיו מובן הפסוק. ואתה תרעבד יעקב, ואת תחת ישראל, כי אני מביאך מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים. כל היהודים מכל העולם יבואו. איך יבואו? המדרש אומר, מביא להם הקדוש ברוך הוא ענן, והוא שם חורש בשדה בטקסס. היית פעם בטקסס? גם אני לא הייתי. אז הוא הולך לטקסס, הוא עובד באמצע השדה, פתאום בא נחש, הענן, עושה לו סקשן. אתה יודע מה זה סקשן? משאבה שואב אותו. אומר לו, what do you think? What do you think? זה ישראל, ישראל. עכשיו, אם יבוא משיח, אחד שאל אותי, הרב, יהיה פקקים. מה נעשה? זה איזה פקקים, במוח שלך פקוק. אל תשתה יין עם פקקים. זה פקקים. יבוא משיח, אנחנו עם עננים טסים ישר לבית המקדש. וארו עם ענני שמיה כבר איניש עדי הבא. דבר אחד מדבריך, החור לא ישוב ריקם. כל מה שכתוב בנביאים יתקיים. וכל זה נראה בעזרת השם בעין בעין. ואז בונה לנו את בית המקדש, מביא לנו את כל היהודים מכל הארצות. מה, המדינה אומרים ביום ראש השנה? והיה ביום ההוא, ובאו עובדים בארץ אשור, הנידחים בארץ מצרים, השתעבו לדברים על הקודש בירושלים, כל יושבי תבל ושוכני הארץ, כנסון נשאים תראו, וכתקוע שופר תשמענו. ומה אומרים בעלי לשבח כל יום? על כן נקווה לך לראות מהרה תבלת עוזר, להביא גאולים מן הארץ. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשמע כל לשון. לפניך, אדוני אלוהינו, יכרעו ויפולו. לכבוד שמך יקר ייתן. כולם יזכירו את השם, כולם יכירו אותו. על זה יעקב אבינו עבד. טרח עלינו שלא נובד בגלות ולא נטמע בין הגויים, ושהיהודים חס ושלום בחוץ לארץ ופה לא יתבודדו בין הגויים, יישארו יהודים, ויבוא המשיח ויקבץ נידחי ישראל, יחזיר אותנו בתשובה, וקרב אותנו לבית המקדש, ויביא לנו. לכן, אמר ראשון, ויפגע במקום. יעקב אבינו דבר ראשון הולך להתפלל, כי הוא יודע מה הוא מצפה, מה מצפה לו גם. ויפגע במקום, ועוד הקדוש ברוך הוא יקפיץ לו את הארץ, כמו שכותב ראשי. צדיק זה יבוא לבית מלוני, ויפטר בלא לינה, מה עשה? הקדים לו את השמש בשעתיים, כי בא השמש, אומר המדרש, כי בא, קבע השמש.
יש לה קדוש ברוך הוא כפתורים, הוא רומס שם על הכפתור, מחפה את השמש. לכן ביום השני, תראה מה קורה, יעקב אבינו הולך לחרן, ואומר, אין עוד היום גדול, השקוע הצון, הולכו ראו. מה קרה? מה היה שם? אין עוד היום גדול. אלא, המדרש ככה אומר, הם ראו שאתמול השמש שקעה שעתיים לפני. אמרו, כנראה יש איזה שינויים באטמוספירה. המדענים אמרו להם מאוניברסיטת סורבון, יש גם אוניברסיטת מישיגן, אתה יודע? מישיגן. יש אוניברסיטה כזאת. אבל יוצאים משם, השאלה אם יוצאים נורמלים או לא, זה אני לא יודע. אז הם אמרו להם, האוניברסיטאים האלה, שחל איזה שינוי ב... איך קוראים לזה? בקווים, נשבר הקו של השמש, והיא שוקעת כעת שעתיים קודם. אז הרואים התקבצו, ובא יעקב ואומרים, לא, אין עוד היום גדול, זה היה רק אתמול, חד פעמי. אז השקוע צור, וחורם, ואז, תראה, והנה רחל באה רחל ממנו עליה שלום, אוי, יש נאמנת כמו רחל, כמו רבותיי, מי זאת רחל? במדרש כתוב, הייתה בגיל שש, והיא יצאה לראות את הצום של אביה, כי רואה היא, זו רחל, רואה, לא רק רואה של צום, רואה שלנו, היא דואגת עכשיו כל אחד מאיתנו, היא השכינה, וחי לבנו זה השכינה בעצמה. כשאדם מישראל בצער, היא מצטערת עליו. כשיש חולה, היא נמצאת לידו. כשיש אחד בבית האסורים, היא מרגיל אותה. כשיש אדם יושב ללמוד ולומד מתוך דוחק, היא יושבת ועוזרת לו. רחל ממנו. והיא שכל לילה בחצות, צועקת, קול ברמה נשמע, ואנחנו איפה שמרחם. זה פותח את הרדיו, זה מדבר בטלפון, זה מפצח קרעינים, ההוא מעשן נרגילה, אחד מאוכל פיסטוקים. ורחם מוכן בחצות לילה. לפחות האדם, סליחה שאני אומר, אני אומר על עצמי, היום 11:22, בלילה, תפסיק את הלימוד, תקרא את תיקון חצות, תשתתף עם רחל אמנו, ככה נביא את הגאולה. כל רגע יש סימנים בשמיים, כל רגע איזה קדוש ברוך הוא צופר, מדליק את האורות, מהבהבים, צריך להתעורר. אז רחל צועקת, מה כתוב בזוהר, מי שיקרא את זה, קרא לי פה 12 קרעים. על משכבי בלילות, ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצטים. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר חדש שיר השירים, על הפרק ג' אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל לילה בחצות רחל יורדת להר הבית ושוכבת על אבן השקיעה, על משכבי בלילות, כל לילה. אומרת, אבא של השמיים, אתה היית פה. כל השנים שהיה בית מקדש, היית מופיע בחצות לילה והייתי פוגשת אותך. איפה אתה? ביקשתי את שאהבה נפשי, זה השני ברכה. ביקשתי ולא מצאתי. וצועקת, כך אומר רבי שמעון, 3 שעות בלילה. מהחצות, 11:22, 3 שעות. ה-12:22, זה אחד, אחר כך, 1:22, 2:22. אבל בחורף זה לילות ארוכים, אז זה שעה יותר ארוכה. בוא נגיד עד 3:30, 3. ב-3, מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר לה, מספיק אחרי, תפסיק לבכות, בוא איתי למעלה. לוקח אותה והיא עולה איתו לגן עדן. מראה לה את כל נשמות הצדיקים. תראי. מה אני מכין להם, וזה ככה, וזה ככה, גם אלה שהיים פה. וזה יושב לומד, זה למד תורה היום ככה, זה עשה מצוות כאלה,
הילד הזה למד תורה, וזה עשה ככה, וזה עשה ככה, ואז הוא משכנע אותה, הוא מנחם אותה לדבר על דיבה. וזה נגמר עוד לילה עוד פעם, כל לילה, עד שהוא ירחם עלינו. אז יעקב אבינו ידע את כל זה. לכן, ויפגע במקום, הלך להתפלל שם בבית המקדש, במקום הזה. מתי הגענו אותנו כבר? כדי שהתפילות יעשו פירות. עכשיו, שלא יעלה על הדעת של מישהו שכאילו הראשונים התפללו ולא נענו, אז אנחנו נתפלל נענה. נכון, זו שאלה? הרבה שואלים את השאלה הזאת. המבית, שמעתם עליו, המבית היה עליו השלום, חי לפני 500 שנה בצפת. הוא היה בן בנוקטה של מרן רבי יוסף קארו. בן משה בן יוסף טרני, היה חותם מבית. מבית, משה בן יוסף טרני. הוא קבור ליד רבנו הארי. ממרקר אותו. הוא שואל את השאלה הזאת בספרו בית אלוהים. זה ספר בית אלוקים, כדאי מאוד ללמוד את הספר הזה. הוא שואל, אומר, יבוא אדם כעת מהשוק, ויגיד לי, רגע, אדוני, מה אתה מדבר איתנו? רבנו חנן בן זכאי היה בזמן החורבן, נכון? הוא התפלל ולא נענה, אז אני אתפלל לענה? רבי שמעון בר יוחאי היה בחורבן, התפלל לא נענה, אז אנחנו נענה? רבי עקיבא, הרגו אותו, בן 120, התפלל ולא נענה. וכן עזר דרך אביר חבי עבר הבא ורב ששת ורב זלי ורב נחמן בר יצחק ורב נחמן ועוד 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 הרמב״ם כמה היו רבנו הארי רבי יוסף קארו רבי שלמה מולכו ועוד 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 ענקים שבענקים בכל דור ודור לעם ישראל היה כל דור ענקים בתורה זכותם תגן עלינו והם כולם התפללו אז אתה אומר שאני אתפלל, עכשיו אני תיקון חצות יבוא המשיח? אומר כן. בוא אני אסביר לך. שלא תחשוב לרגע, גם רבנו בהי אומר אותו דבר, היה לפניו. שלא תחשוב לרגע שאיזה תפילה הלכה לחינם. לא. כל התפילות הזיזו את הרכבת עוד קילומטר, ועוד 10 קילומטר, ועוד 100 קילומטר, ועוד 1,000 קילומטר. וכל דור, כל חכם, עשה עוד פעולה והזיז וקירב את הגאולה עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. אבל הצרה שאנחנו דורות אחרונים חלשים, ולא תוחפים מספיק, בקושי מזיזים כמה סנטימטרים. אז צריך לעבוד עם כל הכוח, לדחוף ולדחוף ולדחוף. ובסוף מצטרפים כל התפילות של כולם, זה דברי המבית. כך הוא כותב, אומר, התפילות של כולם מצטרפים זו לזו, זו לזו, גם רבנו בחייה עליו השלום, בפרשה שלנו כתב אותו דבר, הוא היה לפניו, כותב ששום תפילה לא הולכת ריקם. כל תפילה של כל מי שמתפלל, עושה פירות. רק מה? הוא מביא מדרש. יש תפילה שמועילה ליום, אחרי יום, נענה. יש תפילה נענית אחרי שבוע, יש אחרי חודש, יש אחרי שנה, יש ל10 שנים, יש ל100 שנים, ויש ל1,000 שנים, ויש לעוד, מי יודע מתי. בסוף כל התפילות של כולם מצטרפים יחד. שלא תחשוב לרגע, שתפילה אחת שלך הלכה לחינם. לא. יותר מזה, הרמק, שמעתם עליו? רבנו משה קורדיבירו, היה באותו דור של המבית. הוא קבור שם גם כן, הם קבורים יחד. רבנו הארי, הרמק, המבית, רבי שלמה קבץ, הם ביחד, ממש צפופים. זה ליד זה. אין אפילו 20 סנטימטר ביניהם. כותב הרמק, תדע, כל מי שמוריד בחצות לילה, דמעה, על חורבן בית המקדש, או לעלינו בתשעה באב, או מתי שלא יהיה במשך השנה, על חורבן בית המקדש רב ישראל שאין בגלות,
אין דמעה הולכת חינם, אלא דמעה ועוד דמעה ועוד דמעה. מה עושה עם זה הקדוש ברוך הוא? אוסף את הדמעות שלנו, ורושם על כל דמעה, עושה ממנה אבן, אבל אבן מזהה של בית המקדש לעתיד. מה כתוב אצל בית המקדש לעתיד, אה? אני הסוערה ונוחמה, הנה אנוכי מרבית בפוך אבנייך. מה זה פוך? פוך זה השמיכה שאתה מתכסה בלילה? באיזה שמיכה אתה מתכסה? צמר, אה, לא פוך. יש פוך. לא זה. פוך זה אבן נופך. תפתח שם רדק ומבאר אבן נופך. אבנייך, זאת אומרת, כל האבנים של ירושלים, יחליף אותם הקדוש ברוך הוא. אתה ראית את המלון טראמפ בניו יורק? ראית? לא ראית? גם אני לא ראיתי, אבל הראו לי תמונה. מלון אולי, לא יודע, 60-70 קומות. כולו מצופה ערכים זהב. נו, מה הוא עושה בזהב? אוכל את זה? זהב. יופי, זהב. אז זה, לעתיד לבוא ירושלים, תהיה כולה אבני נופך, אבנים יקרות, אבנייך. והיסודות ויסתיך בספירים, אבן ספיר. ראית פעם אבן ספיר? בטבעת, מה, אתה עוד התחתנת, אה? חתנת? וקנית לטבעת? השם ייתן לך הרבה כסף, תקנה לה. בעזרת השם, טבעת עם אבן ספיר, ספיר אמיתית. זה מביא חוכמה, ספיר. אבל אולי לאישה, לא יודע, טוב. טוב, טוב, לא מדבר. זה האבן של יששכר. לכן הוא היה חכם בתורה. אבן ספיר. כך כותב רבי נבראי בפירושו בפרשת תצווה, שהיה בחושן, אבן ספיר, היא טובה בשביל חוכמת התורה. אז זה ספיר. וסמתיך חדקות שמשותייך ושעריך לאבני אקדח וכל גבולך לאבני חפץ. זאת אומרת, אל עבדים יקרות. הכל עתיד לעשות את ירושלים. הגמרא אומרת, טוב, הכל מובן, ספיר, נופל, אבל וסמתיך חדקות, מה זה חדקות? שהוא אוהד החדקות. הסבירו לך פעם מה זה חדקות? שאלת, לא שאלת. אז הגמרא אומרת ששני אמוראים פה נחלקו. רב ושמואל. רב אמר, זה אבן שוהם. שמואל אמר, לא, חדקות זה אבן ישפה. מה היה בחושן, אתה זוכר? עוד מעט פרשת תצבר, עוד קצת, תפתח את העיניים, תסגור, מגיע. מה יש שם? כתוב הראשון אחד, אודם. אודם, נו, בתדר וברקת. אחר כך, הטור השני, נופך, ספיר ויהלום. והטור השלישי, לשם, שבו ואחנמה. והטור הרביעי, תרשיש, שוהם וישפה. שוהם זה של יוסף. ישפה בנימין, זה 12 אבנים. והאבנים תהיינה שבו בני ישראל, כך כתוב פסוק. אז ויכוח, רב אומר שוהם, שמואל אומר ישפה. הגמרא ממשיכה ואומרת, גם ברקיע יש מחלוקת. באים מיכאל וגבריאל, מיכאל אומר שוהם, גבריאל אומר ישפה. ומתווכחים. אומרים, טוב, אל נתן נתווכח, בוא נלך לקדוש ברוך הוא. ביקשו ראיון עם השם יתברך, קיבלו. אנחנו, יש לנו כל יום 3 פעמים ראיון איתו. עומדים מעמידה, מתפללים, השם זה ודאי נפתח, כפי יגיד תהילתך. אז הלכו לקדוש ברוך הוא. אמרו לו, ריבונו של עולם, יש מחלוקת. רב ושמואל, אחד אומר שוהם, השני אומר השפה. מיכאל וגבריאל, זה אומר שוהם, זה אומר השפה. מה עושים? זה שוהם או ישפה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה הוויכוח? אני נותן לכם גם זה וגם זה. תהיה כדן או כדן? כדן כמו זה וכמו זה. כדן או כדן?
אז אהבתי להיות העבדים, אז העבדים יפהפיות. וכל זה מהדמעות שלנו, שאנחנו מצטערים על חורבן בית המקדש, או מצטערים על יהודים שנמצאים בגלות, אפילו על הרפורמים, אפילו קונסרבטיבים, שהם טועים בדרך. הם מחבלים כרם השם צבאות, אבל הם יהודים, מזרע אברהם, יצחק ויעקב, והפכו לדמיון. כואב לנו עליהם. אין לנו יהודים פה משלנו, שבעלינו לא יודעים לשמור שבת, לא יודעים לשמור הרבה דברים, הרבה מצוות. כואב. אז אדם מוריד על זה דימה, מתפלל, מבקש. שזה רחוק ממנו, לא כך מרגיש, אבל שזה בתוך חס ושלום, בתוך הבית, אוי ואבוי. איזה צער זה. איזה צער. אין צער כמו הצער הזה. מוריד דימה, נהיה אבן. עוד אבן. לא עוד אבן. עד שמתמלא כל האבנים, ואז הקדוש ברוך הוא גואל אותם. וזה האבנים של יעקב אבינו, הוא לקח 12 אבנים, ועשה כמין גדר, וישן שם, וישכב במקום ההוא. אומר הזוהר, ויש כף בית במקום ההוא, כף בית אותיות. מה העניין? מסביר לו בשמעון בר יוחאי, שהרבה נשים, זקנות, רוצות להיכנס להיריון, ואין הריון. אין הריון. מה זה? ופתאום ההיריון נקלט, או היום הולכים לרופאים, עושים להם כל מיני, אני יודע, שמרחם, מבחינות ועוד. מה? יש שם כף בית אותיות. אם יש כף בית אותיות, יהיה ולד. יעובר במעיים שלה. אין כף בית אותיות? לא. לכן רבי יוסף חיים, עליו השלום, קדוש, רבי יוסף חיים כותב בספרו עטרת תפארת, כותב שהזוג לפני קיום המצווה יאמרו א' ב' 27 פעמים. למה 27? יש לנו כ"ב אותיות ומן צפח, מ' נ' צ' פ' ויגידו ככה, א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' י' כ' כ' ל' מ' מ', אני שמתם לב, אני כאן כופן, מ' נון נון, סמך עין, פפה, צדי צדי, קוף רשין, סימטה. עוד פעם, זה אחד, תרשום, צייר. עוד אחד, תגיד 27 פעמים. אך יאמרו, עשה עמי עוד לטובה. מה יש בזה עוד לטובה? טובה, כמה יוצא טובה? אה? טו, כמה זה טו, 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 טו? הגויים יאמרו טו. כמה זה טו? אה? 15. ובית ה' כמה זה? 22. שבע. ביחד? 22. שניים ועשרים? עושה ניעות לטובה. ואז יהיה הריון בעזרת השם. שהשם יפקוד את כל העקרות, יפקוד אותם בקרוב לעמו ישראל, כל אותם לבדים זכרים, זה מה שקיימה. אז ליוונים, זה יעקב אבינו התפלל שם, וישכב על מקום ההוא. מיד היה חלום, הנה סולם, מוצב ארצה, את הגלויות והגאולות, הכל, את הכל. גם מה שקורה היום הוא ראה, הכל. והיה מתפלל, מתפלל עלינו, ואז הוא קם בבוקר, אם יהיה לו אלוהים מדהים, הוא שמרני בדרך הזה, ונתן לי לכם לאכול, להתפלל עלינו, לא בשביל עצמו. ואחר כך, וישא יעקב רגליו, וילך ארצה בעיני קדם, קדם הלאה. וירא והנה באר בשדה, באר זה התורה, והנה שם שלושה עת רצות רובצים עליה, כי נא באר ההיא השקועה על הרים. ואז ראה את כל זה, כי יעקב אבינו התפלל עלינו, ושם ביקש עלינו את כל מה שהיה צריך, על כל הגלויות, כמה גלויות היה, כמה גזרות, ראה, כמה יהודים עלו, תסתכל בשבעים שנים האחרונות, מכל הארצות, קיבץ אותנו מכל הארצות, הביא אותנו כאן בארץ ישראל. ועד היום באים גם כן, ברוך השם, עולים, ממשיכים דור. אם
קורונה, באים עולים, באים. ובאו, מי היה מאמין שיבואו לנו מחפש, מאתיופיה, מכל המדינות האלה. ומי יודע, אמר, ויבוא אליהו נביא, והוא, זה יהודי, זה כן יהודי, זה טהור, זה הכל, יודע הכל. ככה אומרת הגמרא במסכת קידושין, שבסוף אליהו הנביא מגיטים, סליחה. הגמרא אומרת, הוא יבוא ויברר מי יהודי, כל אחד מה הגזע שלו, מה הוא, מי הוא, ואז יגאל אותנו, השם יתברך. לכן רבותיי, אנחנו צריכים להתחזק ולהתפלל בכוונה, דווקא כל הצרות שיש, כל מה שאתם רואים, הכל בא לעורר אותנו. אין יום דומה לחברו. איך היו אומרים פעם ביידיש? תרישן הארט ישמע עכבר. זה מה פירוש? תהיה יום, תשמע חדשות. אז אין חדשות דומה לשני. כל זה יש שינויים בעולם. הכל לטובתנו, לגאול אותנו בקרוב, לעורר אותנו. כדי שכה מחכה לעוד נשמה, לעוד יהודי שיש לו בתשומה. בשבילו מחכה לגאול אותנו. אני מבקש מחילה מהרבנים שעיקבתי אתכם, מחילה תסלחו לי, שמעריך ימיכם הטוב, שנותיכם הנעימים, לאורך ימים ושנות חיים. יש בחוץ רבותיי ספרים, גם ספר על חנוכה, גם יצא ספר, מה? יצא גם סידור של מור אבי כוונות על פורים, פסח וגם חנוכה, הדלקת נרות חנוכה עם כל הנוסחאות וגם עניין של ספירת העומר, הכל בסידור אחד יצא, זה טוב שאדם ישמור את זה בבית, יהיה לו לשמירה. אנחנו לא יודעים לכוון בזה, אבל זה לאנשים מיוחדים במינם. אז ישר, זה טוב שיהיה בבית הסידור הזה, האלף פתיחה של עומו על חנוכה ושאר המועדים. וגם בספר חנוכה בציון, בעזרת השם, עזכו ואימצו. ויהי רצון לפני אלוהי השמיים, שיקבל תפילותיכם ותפילותיהם ברחמים וברצון, ונזכה לאורך ימים ושנות חיים, ונקבל בני משיח בקרוב. ויבוא גם ליות לעם, בעזרת השם. יוקנעם, חיפה, לכל עיר ועיר. ויאסוף אותנו כולנו ונעלה לירושלים ברגנה. כי מהעולם וכשנים קדמוניות. אתה יודע מה זה שנים קדמוניות? אומר המדרש, כמו אדם הראשון בגן עדן, שנאמר וישכן מקדם לגן עדן, שם את האדם אשר עצר, שם אותו שם, גם אותנו, ייקח אותנו איך שאנחנו חיים עם החליפות, עם הבגדים, נשים אותנו בגן עדן, נשב שם ונאכל ונשתה ונשמח ונעסוק בתורה הקדושה עם אבותינו הקדושים. יראו עינינו וישמח ליבנו בקרוב, אמן, כן יהי רצון. שבי חנניה.